סוגיה מאוד מעניינת שאתם רואים פה, התאריך של מיטתה של רחל, אמנו, בי"א חשוון, זה בעצם המינימלי בכל התורה כולה, והמדהים והמפליא, שזה מופיע בדיוק בפסוק של מיטתה, שהיא מתה, והפסוק ותמות רחל, ותקבר בדרך אפרתה, היא בית לחם, מצבה על קבורתה, היא מצבת קבורת רחל עד היום, כלומר זה ביטוי עד היום, שלתמיד תישאר קבורת רחל, כלומר קבר של קבורתה, כפי שאומרת התורה. וההבטחה שארץ אשר נתתי לאברהם ליצחק, לך אתננה ולזרעך, יובן שהכל יתקיים עם ארץ השם, כפי שהתורה אמרה לגבי רחל אמנו, וכך עם ארץ השם בעתיד.